כתוב על שלמה, ותרב חוכמת שלמה, מכל חוכמת בני קדם ומכל חוכמת מצרים. מה הייתה חוכמת מצרים? אנחנו יודעים, חרטומים, להפוך מטה לתנין, זה לא דבר פשוט. ומשה התגבר עליהם. מי זה בני קדם? זה חברון. כתוב שחברון נבנתה לפני מצרים, וחברון נבנתה 7 שנים לפני צוען מצרים. אז רש"י אומר, אמרתי, זה לא כוונה בשנים, זה חוכמה שלהם יותר גדולה. כששרה מחפשת את אברהם ואת יצחק בעקדה, היא שואלת את הענקים, והם היה להם יכולת לראות מחברון עד הר המוריה, ולראות בדיוק מה קורה ולהבין, זה היה חוכמה, אבל זה לא היה מדויק. שלמה, החוכמה שלו הייתה יותר מהם ויותר מהם. למה חכמים מדגישים את זה? כי הם, הענקים, היו לא רק ענקים בגוף, גוש בשר ענק. גם היה להם כישרון, אבל לא כישרון לטוב. כישרון השתמשו בו להערה. באים האבות הקדושים, והם יותר ענקים מהם. לא בבשר, אבל בראייה. יותר ענקים מהם בחוכמה, יותר ענקים מהם בבניין, בטוב, בחסד. כתוב על החוכמה של שלמה, תבונה, ככל אשר על שפת הים. רוחב לב היה לו, כאור החול של השפת. אולי הלב היית מסתכל מבחוץ, הוא כולו כמו אגרוף. אבל מבחינת רוחב לב פנימי, חוכמה, האדם הגדול בענקים. יהי רצון שכל אחד מהצאצאים של האבות הקדושים יזכור, אתה אולי 1.80 מטר, אתה האדם הגדול בענקים.